הלכתי למעצר, כאילו, אני לא מתנגדת. פשוט נכנסו על כל דבר, כל הגוף שלי, כל הזמן, אחד על אחד איתה, וממשמש את הגוף. ואז בפעם השנייה שוב, בואי שוב, בפעם תתפשטי לגמרי. אותה אישה, אותה אישה. שוב כאילו העברה בין מקומות, חצי מעולפת כבר, לא מצליחה להצביע את עצמי, אמרת לשתן, לא מצליחה להצביע את עצמי. בבקשה, תפנו אותי. עוד מעט, עוד מעט. איפה אותו אמבולנס? צריך להעיף אותו. בתוך הבית חולים, הוא חושב שהוא מדבר עם הרופאים להסביר מה קורה לי. כאילו, הוא יושב מאחורי המסך שזה אסור רפואי, אתה לא יכול להיכנס ולקרוא את התיק הרפואי שלי. והוא קורא אותו, בתוך כדי הבית חולים, גם כל הזמן, כאילו, משחקים לי אשכרה עם האינפוזיה. ואז משם, לתחנה חזרה, כל הזמן מפחידים אותי. אני לא יודעת איך זה.